תראו איזה חרטה, הם מביימים פה שאיש ימין בא להרביץ בהפגנה. תראו איזה חרטה, מדינת ישראל של היום. תכף תראו שהכל מבוים והם מתחבקים ומתנשקים. הם עושים פאוזים וקאטים. תראו איזה בושה. אתם מבינים מה קורה פה? הכל מבוים, חברים. שימו לב, אתה רואה איך הם עומדים? רואים איך הם עומדים? תכף הם התחילו בסשן של אקשן שהוא רוצה להרביץ. יא אלוהים ישמור, זה המדינה שאנחנו חיים בה. זה המדינה שאנחנו חיים בה, הנה. ממש יש במאי שאומר להם מה לעשות, איך לעשות. אולי יש סרטון קצת ארוך, אבל אני רוצה שתקלטו את זה. הנה, אתם רואים? אתם רואים? הכל מבוים. הכל מבוים, אלוהים ישמור, תראו. כל מה שאנחנו רואים, הכל שקר. רוצים לעשות קרע בינינו לבין עצמנו. ועוד שנה, תראו. סוחרים שחקנים. נוציא אותך לטווח ארוך. אתה מבין?